שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על מספר ראשוני בשלושה פיתגורית והנה אנחנו מתחילים. אז קודם כל, מה זה שלושה פיתגורית? שלוש צלעות של משולש ישר זווית שכולם מספרים שלמים. יש לנו כאן לדוגמה שלושה פיתגורית ידועה 3, 4 ו-5 שמקיימת ש3 בריבוע ועוד 4 בריבוע שווה 5. והנה לכם שלושה נוספת. ניתן להראות שיש אין סוף כאלה. בכל שלושה פיתגורית נראה שקיים מספר ראשוני אי זוגי, כלומר כולם חוץ משתיים. כל מספר ראשוני כזה משתתף בשלושה פיתגורית. נבחר, בגלל שהוא אי זוגי, את K, נפריד אותו ל-N ו-N ועוד אחד. לדוגמה, המספר 7, אז נבחר את N שיהיה 3 ו-N ועוד אחד יהיה 4, ביחד זה 7. לכן מתקיימת המשוואה הבאה. כל אחד יכול לבדוק שבאמת אכן מתקיים. המסקנה שכל מספר ראשוני אי זוגי הוא באיזושהי שלושה פיתגורית. תודה על הקשבה.